אהלן, כאן חגי פלד, לברום מציאות חדשה, מפתח מודל באר השפע שלי. אני רוצה לברך אתכם ברכה ככה די מקורית וייחודית, עם איזשהו תרגיל מעצים לקראת השנה החדשה, כדי שתפתחו שנה באמת מעצימה, מיוחדת ושונה מהשנים הקודמות. אני אשתף אתכם בשיתוף אישי שלי, בתרגיל שככה במקרה, אתם יודעים, דברים קורים במקרה, אנחנו יודעים שהם לא במקרה, שמשפיעים על החיים שלנו. אני אשתף אתכם במה שקורה לי ואיזה תרגיל ככה הביא אותי לברכה מאוד מאוד מעצימה ואיחולים לשנה חדשה שאני מאחל אותה גם לכם. אז מי שלא יודע, אני ככה בעברי הייתי בנקאי ועבדתי בלונדון ואחר כך עברתי את כל השינוי, אבל הייתי נוהג לטוס הרבה על הקו בין לונדון לישראל, ובאחת הטיסות חוויתי חוויה של נפילה חופשית של המטוס למשך דקה וחצי ברציפות, וככה זה היה אחת הטראומות הכי גדולות שלי. זה ככה, אני זוכר את הקיבה יורדת תרתי משמע על הרגליים וכל הסוגרים נפתחים, טראומה של הגוף. טוב, לא קרה כלום, באותו יום חזרתי בטיסה, אבל אחרי שנה טסתי שוב, ואז התחילו לי תופעות של חרדה כשהתחילו כיסא אוויר במטוס. ומאז אני סוחב חרדה מטיסות, מכיסא אוויר, משהו כמו 3 שנים. ועכשיו, בגלל ככה שאני נאלץ לנסוע לפחות אחת לחודש, ויש לי פעילות נרחבת בעולם כולו בנושא של מסרים, של החזון הגדול שלי, של דיביניטי לייב, החברה החדשה, שיש לנו אירועים בדצמבר עם ניל דונלד וול, סופר שיחות עם אלוהים, אז מצריך אותי לטוס הרבה יותר, וזה מביא אותי למקום שאני צריך להתמודד מול החרדה. עכשיו אמרתי, טוב, אני אקח כדורים. לא, ניסיתי לטפל בכל מיני שיטות, בטיפולים שאני טיפלתי בעצמי עד היום, תטא, בהרבה שיטות נוספות הוליסטיות, אבל זה שיפר את המצב מעט וזה לא פתר את הבעיה. והחלטתי לפנות לאיזושהי שיטה חדשה שהמליצו לי לנסות אותה, EMDR, והתקשרתי למטפל באזור המגורים שלי, והוא אמר לי, טוב, כי הכנה לטיפול, מה שאני מבקש ממך זה להכין שיעורי בית כדי שאני אקרא אותם, וחלק מהשיעורי בית היו לכתוב נקודות משמעותיות בחיים שלך שעברת, וגם 10 דברים שחווית אותם כחוויות טובות אבל עד גיל 18 בחיים שלך. טוב, אני מתחיל את התרגיל ודברים ככה מתחילים לצוף לי, והדבר הראשון שעולה לי זה גיל 16, חופשת קיץ. אני הייתי בלהקה של בית הספר, והלהקה הזאת הייתה מאוד ייחודית, כי אנחנו שרנו הקפלות, אריות קלאסיות, ושלחו אותנו לעיר שנקראת היידלברג, העיר התאומה של רחובות, ושם בילינו קרוב לחודש בקיץ שהייתי בן 16 וחצי. וזאת הייתה, אני נזכרתי באירוע אחד שבו היינו בסוף שבוע בשבת אחרי הופעה, הלכנו ככה לאיזה גבעה גבוהה מעל העיר הזו שמשקיפה על כל העיר המדהימה הזאת, היידלברג בגרמניה, ועשינו שם צחוקים מטורפים, ואני זוכר שלא הפסקתי לצחוק במשך 4 שעות רצופות. הרגשתי כל כך אהוב, כל כך מחובק, אנשים שאני הכי אוהב ומזדהה איתם, כולנו יש לנו נושא משותף, שרנו ביחד את השירים וכולם הסתכלו עלינו ככה, עשינו פיקניק, היה פשוט אירוע מדהים, זה האירוע הראשון. האירוע השני שנזכרתי בו זה גיל 12, שבת בבוקר, 6:30 בבוקר, אבא שלי, אני ואחי בנמל אשדוד עם חכות, כל אחד עם החכה שלו, בשקט מול הים דגים במשך שעות. התחושה הזאת הציפה לי ככה, תחושה מאוד מאוד נעימה של זיכרון מתוק. גיל 8, גיל שבו אני זוכר את עצמי הולך לחבר, ואימא שלו מכינה לנו תבנית כזאת עם כל מיני צורות של בני אדם, שאפשר לשים שם חמר ושמים, אופים את זה בתנור, והיא הייתה איתנו לאורך כל הדרך והדריכה אותנו, והיא דיברה עליו כל כך יפה, חמוד שלי, מתוק שלי. וזו פעם ראשונה שנתקלתי בליווי של אימא כל כך אוהבת ונוכחת, כי אימא שלי תמיד הייתה קונה לי את הדברים, עושה את הדברים, מה שצריך, אבל אף פעם לא היה את המקום האינטימי הזה והחם והמחבק. ואני זוכר שזה היה בשבילי, וואו, איזה אהבה של אם. זו פעם ראשונה שהרגשתי אהבה של אם גדולה, אמיתית, נוכחת. אני זוכר את גיל 6,
שהייתי נפגש באופן קבוע עם בני הדודים שלי, והיינו עושים חיקויים ועושים שטויות וצוחקים ומה זה נהנים כאילו אין מחר, כמו שילדים באמת אוהבים ליהנות. אז נזכרתי באחת השבתות האלה, נזכרתי בגיל 13 שבאתי מטיפול שיניים מאוחר לבית הספר לחטיבה, ואני פותח את הדלת וכל הכיתה מסודרת בצורה של חטא וכולם מוחאים כפיים לחגי שנכנס, למה? ומגישים לי תעודה, הילד הכי מצחיק בכיתה, כי הייתי מחכה המון המון זמרים והמון המון זה, ומה שהבנתי שוואו, שכחתי את ההומור קצת, שכחתי את החיקורים, את כל מה שאני הייתי עושה בעבר, וזו הייתה תחושה נהדרת של שייכות, של קבלה, שאוהבים אותי, שיש לי מה לתת, ושאני נורא מצחיק, ואני אוהב לצחוק. הדבר הנוסף שנזכרתי זה בגיל 9, שאימא שלי קנתה לי עיר נמלים, והסקרנות שלי לשבת ולראות אותם שעות בתוך העיר שלהם בונים את הדברים, זה היה פשוט מרתק. בגיל 13, שוב, הרבה זיכרונות אצלי מגיל 13, נזכרתי בעבודת בר מצווה. בגיל 13 קיבלתי מתנה לחיים, המורה הזה שנקרא מורה לחיים, הגיע אליי, ראובן רגב, עד היום אני מנסה למצוא אותו ולא מצליח ברשתות החברתיות להודות לו, והוא כתב לי על העבודה הזאת, הוא הרים אותי למעלה, הוא פשוט בנה אותי ובנה לי את כל הביטחון העצמי, ובזכותו האמנתי שאני מיוחד. והוא אמר לי, הוא כתב לי על העבודה, עבודה מצוינת, רק חשוב לי לציין שכל מה שתיארת שאתה עושה בשביל ההורים שלך, בשביל אנשים שאתה אוהב, אתה לא חייב לעשות את זה בשבילם, אתה יכול לעשות את זה בשביל עצמך, ורצוי שתעשה את זה בשביל עצמך. וזו פעם ראשונה אני זוכר שאמרתי שהבנתי שאני לא באמת חייב לרצות כדי להיות אהוב. אני זוכר את הרגע הזה, נזכרתי בו וזה הציף אותי בהמון אהבה ועוד היה. ואני זוכר גם את הקיץ של גיל 6 או 7, שסבא שלי כל שנה היה אוסף את כל המשפחה בקיץ, היה לנו יקב קטן, היינו מפרידים את הענבים במשך כל הקיץ, ואז היה הרגע הנפלא הזה שהוא שוטף לי את הרגליים טוב טוב, והיה מין כזה מבנה מאבן שבו הוא שם אותי והייתי דורך על כל האבנים, והתחושה הייתה של סיפוק אדיר, ריחוף, ושאני נורא נורא מיוחד, ואני לא אשכח את הזיכרון הזה. וזהו, אלה הזיכרונות ככה שכשאני מסתכל עליהם כחוט השני, אני מבין שהדברים שעושים אותי מאושר, מסופק, שנזכרים לי לטובה, שהם אלה שאליהם אני חוזר כשאני רוצה לחוש טוב, זה לצחוק, זה ליהנות, זה ללמוד ולהרגיש אהוב ולאהוב. עכשיו, היו עוד אירועים ממש בגיל 18 שנזכרתי בהם. מסיבת הסיום של התיכון, אני שם הייתי פשוט כוכב. אני הצלחתי קודם כל הראשונה לרזות ולכתב את הגוף ולהרגיש שאני ככה במיטבי, והופעתי בביטחון, יש פה ככה, תכף תראו תמונות. חיכיתי שם זמרות וזמרים, היינו צוות של מדהים. אחר כך גם היינו במסיבה של מיכל הג'ינג'ית, שאני עד היום לא אשכח אותה, המדהימה, שהרגשתי שם כל כך תקשורתי, כל כך מחוזר, כל כך אהוב. זה גם היה מקום נורא נורא נעים בהיזכרות, אבל זה כבר ממש גיל 18 פלוס. ואלה המקומות באמת שאני מזמין אתכם לעשות את התרגיל הזה לקראת השנה החדשה. כי מה שאני מאחל לעצמי בשנה החדשה זה לצחוק, זה להיות בחברת אנשים שאוהבים אותי כמו שאני, לאהוב את עצמי יותר מהשנה הקודמת כמו שאני, ולהפיץ את האהבה שלי הלאה לכמה שיותר אנשים, וללמוד מכל ההתנסויות של החיים, כל התנסות שמגיעה, פשוט ללמוד ממנה ולהתעצם. עכשיו, איך כל זה התחיל? איך כל התרגיל הזה התחיל? התרגיל הזה התחיל בדבר מאוד פשוט שאני מאמץ לחיים שלי. מאז שהכרתי וקראתי את הספרים של שיחות עם אלוהים של ניל דונלד וולש, וזה נושא ההודיה. הוא אומר, My friend, gratitude is the attitude. הודיה זאת הגישה. כי זה פתח, כשאנחנו מודים על משהו, אז אנחנו למעשה יוצרים פתח
לניצוץ האלוהי שבתוכנו, שנמצא בנשמה שלנו, להאיר את החיים שלנו ולפתוח לנו ערוצים חדשים שמביאים לנו סיפוק, אושר ושמחה. וכשלי הייתה את החוויה הזאת של החרדה מטיסות, והתחלתי ככה מה אני עושה, איך אני אטוס לארצות הברית, איך אני אטוס עכשיו לסין, לכל מיני, זה טיסות ארוכות לברזיל, אני לא אעמוד בזה, מה אני עושה? ואז התחלתי להודות. וכשהתחלתי להודות, הבנתי שיש טיפול, ואני הולך לטפל, והטיפול פתח את התרגילים האלה, ואני מודה לעצמי על הזכות שיש לי להיות בהודיה. אז אני מזמין אתכם לעשות את התרגיל של תרתבו לעצמכם השנה החדשה 10 דברים שהם זיכרונות הכי נפלאים, ככה שעולים לכם עד גיל 18, זה חשוב, ואז תזהו את כחוט השני מה משותף לכולם, ותאכלו את זה לעצמכם לשנה החדשה, כשהכי חשוב זה להיות בהודיה. אני מזמין אתכם לקראת השנה החדשה להודות על כל מה שיש לכם, ואם אתם בוחרים להתעצם ביחד איתנו בדצמבר השנה עם סופר רבי המכר שיחות עם אלוהים, ולהצטרף אלינו לקהילה ולשידורים חיים אינטראקטיביים בשפה העברית, אני מזמין אתכם ליהנות מהטבת רישום מוקדם שמסתיימת ממש בצאת החג, בצאת ראש השנה. אז אנחנו נתראה, ואני מאחל לכם שנה שתהיה מלאת הודיה, אהבה, סיפוק, אושר ושמחה, וכמובן בריאות מיטבית. אז להתראות בשנה הבאה.